כתוב שאחד מן הדברים, לא יאהבו המוני, מיובי בקהל השם, מיובי אסור לקהל השם עד אוילו. וחז"ל אומרים, המוני והמוניס, מיובי לא מיוביס. העניין הזה של המויוב הוא דבר מאוד מאוד פלא, כל הסיפור הזה. מויוב המון מויוב היה הבנים של לויט, שהיה אדם מורכף. מצד אחד כתוב שהיה יחסית צדיק, מצד שני כתוב שהיה רשע, הכל ביחד. אז מביא לגמרי את הצור של זה שהנשים הן מותרות והבנים הם אסורים. אז דוד המלך דווקא יצא מצד אחד, דוד המלך יצא ממויוב, דוד וגם חווה, מעין ששלוים יצא מאמן. מצד שני רואים שדוד המלך הרג את מויוב בצורה אכזרית, ואיש כפעם ארצו ושניים לעומס ואחד לאחיוס. כנראה שזה עוד מורכבים. זה, היום אנחנו נמצאים במצב של מורכבות. אנחנו פה, את הראש השץ, כבר במשך שנים רבים שזה מה שהיה ככה פה, ופתאום באים אנשים מפריעים. זה לא בא מכוח הקידושין, על אף שמצד שני, מצד אחד יש פה שמירה, מצד שלא יבוא ערבים לעשות פיגועים, לעשות לנו צרות, לעשות שומרים, אבל זה לא מצדיק. זה לא מצדיק שמפריעים את התפילות פה, את מה שאנחנו כבר מובלים לעשות את זה. שנים רבים עושים את זה, וצריכים פה להפריד מה בסדר, מה לא בסדר. אחד שהוא בסדר מצד אחד, זה לא היה שמצד שני גם כן בסדר. יש פה מורכבות, וצריך לדעת מי שעושה את העבודה, צריך לדעת עושה הצורה הנכונה. מה שצריך לעשות, צריך לעשות, מה שלא צריך לעשות, צריך לעשות. מי שעושה... מה שעושה דברים טובים מצד אחד, זה לא מצדיק אותו לעשות דברים רעים מצד שני. זה היסוד של אמן המויוב. הם היו מצד אחד טובים, מצד אחד היה מצווה גדולה, מה שעשתה מצד שני, עשי גם דברים מאוד מאוד לא טובים. אז ממילא התוצאה, המורכבות הזה שהבנים אוסרים, הבנות מותרות, ומלכוס מסדובי יוצא מזה, מן החלק הטוב של אמן המויוב. אבל זה לא אומר עכשיו כי מי שעושה מזה טוב, מילה כל טוב. צריך לדעת כל דבר לגופו של עניין.